אנחנו התחלנו במרץ האחרון, פתחנו את פארק ענבה בשלב הראשון, שזה תאגם עם כל מה שנלווה לזה. זה השלב הראשון, אנחנו יוצאים עכשיו לשלב שני, שזה השלמות של חלק גדול מהדברים, עוד גינון, עוד הצללות, עוד דברים שיתנו מה שנקרא אחיזה משמעותית לפארק מצד אחד. מצד שני אנחנו עובדים על תוכנית שלב ב' ושלב ג'. שלב ב' שזה בעצם שביל מרכזי של תאורה סולארית עם אזורי ישיבה ומסלולי אופניים והליכה, והמשמעות היא אחר כך בשלב ג' להיכנס לפרויקט מאוד מאוד גדול, שזה בעצם להקים שם את כל האטרקציות הגדולות, גם את המלונאות, גם את המשחק, גם amusement park או something like that, משהו שייתן איזושהי משמעות לעיר, אבל זה יותר ברמה יזמית מצד אחד. מצד שני, פתחנו את מרכז הספורט, פתחנו בשלב הראשון, את הבריכה העירונית, בריכה שהמשמעות שלה היא לתת לתושבים, יש 60% מהתושבים שלא רשומים באף אחד מהקאנטרי הפרטיים, לא ברעות, לא במכבים, לא בהורסלס במודיעין, וזה לתת מענה לאותה אוכלוסייה שרק רוצה להיכנס פעם אחת לבריכה, פעמיים בשנה, 3 פעמים, כמה שהם רוצים. זו המטרה מצד אחד. מצד שני למרכז הזה יש מרכז טניס, יש לו אולם ספורט גדול עם חוגים שיהיה, ואנחנו מתעדים שם, מתכוונים לקחת שטח נוסף לעשות בעוד איזושהי אטרקציה ספורטיבית ולייצר את המרכז ספורט הזה כמרכז ספורט גדול. מצד שלישי אנחנו עובדים היום על מסלולי אופניים שהם בעצם שתי וערב בכל העיר. אנחנו מסיימים עכשיו ללטרון 5.5 קילומטר מסלול אופניים. יש לנו את המסלול שאנחנו עושים בתוך ואדי ענבה. אנחנו עושים על עמק זבולון, אנחנו עושים מסלול אופניים נוסף שהוא בא בעצם בשני הצדדים של העמק. אנחנו נמצאים בסוף תכנון בעמק החולה, שברגע שנקבל את תקציב משרד התחבורה גם נעשה ציר אופניים שמוביל מהעיר פראג וזור מכבים רעות עד למרכז העיר, וציר נוסף שאנחנו עובדים עליו, ציר 431, שבעצם מייצר מסלול אופניים עד למרכז עינב, שזה בעצם המרכז, האזור המלאכה, המרכז המסחרי שלנו, שהוא מקביל עם ציר אופניים על כביש 3 לכיוון אזור התעסוקה שלנו, לכיוון הפארק הטכנולוגי. כל אלה ביחד מייצרים עיר מקיימת באמת, לא בסיסמאות ולא בשום דבר, אלא אמיתי, שבה יש קילומטרים שלמים של מסלולי אופניים שמייצרים לאנשים את כל האופציות מצד אחד. מצד שני צריך לזכור שבעתיד אנחנו גם נמנף את זה כאירוע מרכזי, כל מה שאני יודע את זה. לא ספק העיר מודיעין, עם כל מה שיש בה וכל מה שיהיה בעתיד. ויש המון פרויקטים, אנחנו עובדים על פרויקטים במאות מיליוני שקלים. בסופו של דבר, לא יעזור לאף כלום, אבל היא תהפוך להיות ספינת הבגד של השלטון המקומי. גם כעיר מתוכננת, גם כבירת חינוך, גם כבירת תרבות, עם כל הדברים.